רוצה לקנות גלידה? וואלה, כן, בוא נקנה גלידה, ממש חם, אחי. אני עומד פה. שלום, אפשר גלידת בנים? אין לך גלידות. כן, כן. בוקר. אפשר גלידה? קח בנים, ואתה קח שוקו. אז טעים. וואי, סבן. היה לי הפטר. רוצה ללכת לים? ממש. כן, וואי, עדיין חם לי. כן, בוא נלך לים. יאללה, ביי. בוא נלך לים. החיים הטובים. יאללה, אתה בא להיכנס למים? יאללה, בוא נקפוץ למים, בוא. טוב. וואי, אחי, זה פתאום מדהים. כן, בוא נחזור. וואי. אחי, אני גמור מהעייפות, אני הולך לישון, אחי. וואי, גם אני הולך לישון, יאללה ביי, אחי, אני גמור. שונאים אותי. אני הולך לחטוף את הבן אדם הזה. איפה אני? לא! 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 אוי, מה זה? למקום הזה. ברוך הבא לבית החדש שלך. מי אתה? תשחרר אותי! ברוך הבא לבית החדש שלך, קטין. תעזור אותי! תישאר פה, זה הבית החדש שלך. כאן אתה תישאר עד סוף חייך, ואף אחד, אבל אף אחד לא יעצור אותי. איזה בוקר. איפה הוא? מה זה? לאן הוא הלך? הלו, אתה פה? איפה אתה? מה זה? אני מחפש אותו. כשאולי הלך לאיבוד או משהו כזה. אתה פה? איפה הוא? פה אולי? לני, אתה פה? איפה אתה? לא נשאר פה, אין לי כוח. איפה? מה זה? איפה? איפה? חיבדתי אותו. טוב, אני לא יכול להמשיך לבכות פה. אני חייב ללכת לחפש אותו. לני, אתה פה? איפה אתה? איך זה הגיע לכאן? כדי למצוא את חברך, לך לחוף הים, שם ייתנו לך הסבר ומשימות.
אוקיי, הגעתי לכאן, מה עושים עכשיו? איפה המשימות? מה זה שם למעלה? מה זה? מה זה איפה הוא? הוא היה כאן, אני יודע את זה. אבל השאלה היא, אולי אני עושה? לא, אין מצב. הוא היה פה. אני חייב ליצור רמזים. כתוב פה משהו, יש פה כתב סתרים או משהו? חייב ליצור רמזים. איפה חבר שלי? אולי פה יש משהו? רשום פה משהו? אולי בתוך הבית הזה? וואי, אני לא יודע מה אני אעשה. טוב, נחפש עוד. אני חייב לחפש עוד רמזים. איך אני אמצא אותו בסוף? וואו. מה זה? לא, זה לא הגיוני, אין מצב. הוא היה פה, אני יודע שהוא היה פה ממש. ברגע זה. איך זה הגיוני שאני לא יודע? מה אני עושה דברים? אין מצב. טוב, לא נורא. טוב, מה זה? אני כבר לא אמצא פה כלום. אין לי מה לעשות פה. נראה לי שפשוט אני אלך הביתה או משהו יוותר. אבל לא, זה חסר, אי אפשר למצוא אותו. אם אתה רוצה לראות את חברך שוב, תבוא ליערה, הכל פתוחים. הגעתי לפה, כואב לי הראש. אני ממש חולה. יש לי הזויות. מה הוא רוצה ממני? מה זה? סוף קמת! מה אתה רוצה ממני? אני רוצה לקבוע איתך דו-קרב. המנצח יזכה בלני. רגע, מי אתה? ולמה אתה מופיע לי? אם אתה מנצח, אני מחזיר לך אותו. אם אני מנצח, הוא שער אצלי לנצח. לא, אני אקח אותו. אתה מוכן לקבל אותו? לא, אני לוקח אותו ולא אכפת לי. אל תפגר! אני לא מפחד ממך. ואתה נראה כמו מיניון. תעזוב אותי. זהו, אני עד עכשיו ריחמתי עליך. טוב, בסדר, אני נהנה לאתגר. מחר 8. בכל מקרה, אם אתה לא מחזיר לי את לני עכשיו, אני ארוג אותך, ואני מסוגל לזה. שער בפינה. שלא תעז לזוז. אתה צריך לבוא מחר לאתגר. לזוז אני מפחד. מה זה הכדור הזה? אתה כל כך קטן, ויש כל כך הרבה כוח. מה זה הכדור הזה שמה? אוי, לא. מה? אני גם גדול. מה עשית? לא! לא אתן לזה. לא אתן לזה לקרות. וואו, כל הגוף שלי כואב. לא מאמין. התחלשתי. נכנסים תרופות יום-יומיים, זה יעבור לי. זהו, כל כך הרבה כואב. הוא הולך לחטוף ממני. כמה שהוא הולך לחטוף ממני. לא יודע מאיפה. מה זה? מה יש בטלוויזיה? שלום, אני לני, אני כבר 40 יום פה. שבי של הנבזה הזה. מתעללים מפה קשות. אני רוצה לחזור הביתה. יהיה לי רק טוב. פיר, תחזיר אותי. חנן. אם אתה רוצה לקבל את חבר שלך בחזרה, תבוא מחר למדבר בשעה 8. אני חייב להתחיל להתאמן מהיום. הקרב מחר, אין לי זמן ואני אפסיד אותו בטוח, אם אני לא אתאמן עכשיו. מצד שני, הוא ברח, אז זה מה שניצחתי אותו, אז זה מה שאני לא אצח אותו עכשיו.
אני מקווה שזה יעבוד. זה עבד, אני לא מאמין. טוב, אני עכשיו חייב לשים לזה סוף. מה השעה כבר? מה? כבר מה? כבר 4! הקרב עוד מעט מתחיל! וואו! אוקיי, עשיתי את הכוחות. רגע, מה השעה? וואו, אחי, כבר 6! אני חייב להספיק להתאמן. $499, 500. וואו, מה השעה כבר? מה? 1.5 שעות? הקרב עוד מעט, אני חייב להספיק לעשות לו אימון קטן. וואו. טיפוס על קירות זה ממש קשה. מה השעה כבר? כבר 8. הקרב מתחיל. אין לנו זמן, למה צריך ללכת לישון? אני רואה שהגעת. אקשן. אני רואה שהגעת. אתה רוצה להציל את חבר שלך, אני רואה. הוא ממש חשוב לך. אתה רוצה אותו? אתה לא תקבל אותו. אתה יודע למה? כי אתה לא תנצח אותי. אופיר, אני מאמין בך. תשתוק! אנחנו עוד נראה מי ינצח היום. נגיד שאתה פשוט תראו אותם מכות. בוקר הגדול הגיע סוף סוף. תקום! מה? היה. היום הזה הגיע. יכול לאכול. סוף סוף. אני הולך להראות לחבר שלך מה זה לנצח אותי. אתה הולך לחטוף עוד היום מלא מכות. זה הולך להיות אולי פעם. אני יכול לאכול, בבקשה. היום חבר שלך הולך למות או אני רוצה להצטרף. לאכול, די, תפסיק. תאכל. בואנה. פעם אחרונה שאתה מנסה לברוח. פעם הבאה. תן לי לאכול, תן לי לאכול. זהו, מספיק. אתה רוצה ללכת? לא. לא. עכשיו. אני רוצה לאכול. זה היום 100 שלך פה. ואתה לא תצליח לברוח מפה. עד שהקרב לא יקרה. אם חבר שלך ינצח, הוא יזכה בך. אבל אם אני אנצח, או שהוא ימות, או שהוא יצטרף אליי. אליך יותר נכון. הוא יהיה חטוף. ולכל החיים. ומה שהולך לקרות זה האופציה השנייה. שאני הולך לקרוא לו את הפנים. זה לא יקרה. הוא ינצח אותך ואתה תראה את זה בפנים שלך. תשתוק! אנחנו עוד נראה. טוב, הקרב כאן. אני עומד להתחיל. חבר שלי. תעזור אותי! זה לא הוא! זה כולכם! כולם שונאים אותי! אני מרגיש ששנתך נצא. זה לא רק הוא, זה כולכם! כולם... אני לא יכול להמשיך ככה! וכן!
אני ארוץ לכם בחזרה. תחזיר אותו. לעולם לא! אתה ביקשת את זה. לעולם לא אחזיר אותו. לעולם לא אחזיר אותו. תעזור אותי. לא! תעזור אותי. איך אתה כזה מהיר? לא! בוא נגיד ככה, היית מעניין. לא! יותר חזק ממך. מה קרה לכוחות שלי? תעזוב אותי! תעזוב אותי! איפה הכוחות שלי? תעזוב אותי! בסדר, אני נכנע! תשחרר אותי! כן! בלי קונסים. אני חייב לברוח. אתה מביא לי אותו כמו בהסכם, ובלי רמאויות אני עכשיו יכול להפיל אותך, ואני גם יכול להשאיר אותך בחיים. להפיל אותך או להשאיר אותך בחיים? לא. אז אתה מחזיר לי אותו. כן, אני מחזיר. תעזוב אותי. תשבע. לא, אני לא נשבע. תשבע. אני מבטיח. תשבע. מבטיח. טוב, נסתפק בזה. אבל חסר לך. מה זה? איפה הוא? רק שהוא לא עבד עליי. אם הוא עבד עליי, הוא הולך לשלם על זה. לני! אני פה! זה אתה? אופיר! אני לא מאמין, אחי. בוא נלך חזית. 50 יום היית פה. אתה לא מבין מה עברתי, אחי. כדי למצוא אותך. עשיתי הכל, אחי. אני לא מאמין שהכל יסתדר בסוף. מסתבר שהכל יסתדר בסוף. איך הפכת לכזה ענק? סיפור ארוך. רגע, חכה. אתה פה. אחי, אני לא מאמין. אחי, אני באמת... וואי, אחי, רזית ממש. רזית מאוד. לא נתן לי לאכול בכלל. תסכן. טוב, לפחות זה מאחורינו. אם אתה שואל איפה הוא עכשיו, הוא במקום יותר טוב. טוב, מסתבר שהכל יסתדר. יאללה, שנלך לבוא לו טיפה? לא מאמין. יאללה. כמו הימים הטובים, אני ואתה בים. מסתבר שהכל יסתדר בסוף, כן. הכל בסוף. הכל יסתדר בסוף. יאללה, אתה בא למים? בוא מים הטובים,